שלום לכל הנשים שיושבות בבית והבעלים נמצאים כעת בצבא. אנחנו פרשת ויחי ויש ברכה מיוחדת של יעקב שאומרת קרא רבץ כאריה וכלבים יקימנו. כולנו מכירים שאריה זה הזכר ולביאה זאת הנקבה של האריה. וכשיעקב מברך את עם ישראל, את שבט יהודה, ובאמצעותו את כל עם ישראל, הוא אומר, יש לכם כוח של אריות, של לביאות, כן? הכוח הזה, גם של הגברים, גם של הנשים, ביחד משתלב, מי יכול עליו? מי יקימנו? ואבא, עליו השלום, תמיד היה מזכיר את התרגום שיש פה, שכתוב, ינוח ישרה בתקוף, כי אריה וכלייתה, ולט מלכו תזעזע עיני. אומר, עם ישראל יתיישב בארצו בכוח ובגבורה, כמו אריה, כמו לביאה, שאף אחד לא יכול להזיז אותו ממקומו. מי הקימנו? אשריכם, תזכרו, כבר מתחילת ימי הקמתו של העם הזה, מימי האבות, ברכו אתכם, כל אחת ואחת מכם. השם ייתן לכם כוח, כוח, עוצמה. עוצמה עצומה לכם, לבעלים שלכם, לכל חיילי ישראל. השם עמכם, חזקו ואמצו.